טוב, אז שלום לכולם. אני רוצה לפתוח ולהכיר לכם את היזם הראשי שמאחורי טויסוואפ, הבן שלי, שדה לשם, בן 3. ילד חמוד וחייכן ונורא אוהב לשחק עם צעצועים. הבעיה היא שהוא ממצא אותם בערך אחרי שבועיים. ובאופן כללי, ילדים היום גדלים ומתפתחים מאוד מהר. צעצוע שהתאים להם אתמול כבר לא מתאים להם היום. ואנחנו ההורים ניצבים בבית אל מול הר של צעצועים, שמלבד הבלגן והקושי לאחסן אותם, זה גם עולה לא מעט כסף. כמה כסף? אז מחקרים מראים שמשפחה ממוצעת בארצות הברית מוציאה כ-500 דולר פר שנה פר ילד. אבל מה שתסכל אותי הכי הרבה זה בעצם לראות את הבזבוז הכלכלי והסביבתי שבכל אותם צעצועים שנמצאים בבית ללא שימוש, והקושי שלי כאבא לתת לבן שלי להתאים את הצעצועים למה שהוא צריך עכשיו. ומתוך התסכול הזה נולד הבן השני שלי, טויסוואפ, או משחק חוזר, ספריית צעצועים לילדים. באמצעות מודל כלכלה שיתופית, טויסוואפ מנגיש להורים ולילדים מגוון מאוד גדול של צעצועים איכותיים, ונותן להם את האפשרות להחליף אותם על פי הצורך, וכל זה במחיר קבוע ושפוי. את הצעצועים שלנו אנחנו קונים חדשים מהיבואנים. אפשר להתרשם פה מהסרט של האתר, שאנחנו משתדלים להביא את הדברים הכי האיכותיים ביותר, הרבה מאוד צעצועי עץ, דברים שבדרך כלל המשפחה הממוצעת חושבת פעמיים לפני שהיא מביאה הביתה. החבילות שלנו נעות בין 80 ל-120 שקל לחודש, תלוי במספר הצעצועים או במספר האחים שבבית שרוצים לשחק. ואחרי שקונים חבילה, בוחרים צעצועים באתר, מקבלים אותם עם שליח עד הבית, וכשהשליח מגיע עם הצעצועים החדשים, הוא אוסף את הצעצועים מהמשלוח הקודם, חזרה אלינו למרכז הלוגיסטי, לניקיון וסטריליזציה, ובעצם חזרה למדף עד שיקרו לילד הבא. עכשיו, למי שהמחיר נשמע מעט גבוה ברגע הראשון, אני רוצה להראות שטויסוואפ נותן תמורה הרבה יותר גבוהה למחיר. אם ניקח את אותם 500 דולר ונלך איתם לחנות הצעצועים הקרובה, אנחנו נוכל לקנות בין 10-15 צעצועים טובים, אבל מבלי לדעת לכמה זמן הם ישמשו את הילד שלנו, אם בכלל. לעומת זאת, במשחק חוזר, תוכלו לקנות מנוי של שנה וחצי של משחק רצוף, ובעצם עשרות צעצועים שונים שעוברים בבית ונותנים לילד להתנסות בכל מיני עולמות תוכן ואפשרויות משחק. שוק הצעצועים מגלגל כ-90 מיליארד דולר בשנה. הרוב המוחלט כמובן הולך לתעשיות הצעצועים המסורתיות, לרשתות הצעצועים המסורתיות, עם שיפטינג מאוד חזק לכיוון האתרים הסינים הזולים. אבל חשוב לי לציין עוד שתי שחקנים מרכזיים, חדשים יחסית, אמזון שמציעה שירות של חבילה חודשית של צעצועים התפתחותיים, אבל עדיין בקונספט של רכישה ועלויות בהתאם, וחברת פלי אמריקאית שמציעה מודל מאוד דומה לטויסוואפ וכבר גייסה מעל 17 מיליון דולר. מה זה? פליי עבדו, כן, יזם ישראלי, הם עבדו גם עם לגו, כן, עדיין לדעתי. אז אנחנו בימים אלה מסיימים פיילוט מאוד מוצלח בתל אביב וברחובות, כאשר יצאנו לגני שעשועים והתחלנו לנסות לגייס מנויים, כדי לבדוק האם השוק מעוניין בשירות כזה ואם הוא מוכן לשלם עבור זה. הופתענו המהירות בה הורים הצטרפו וגם צירפו חברים שלהם, ומהר מאוד הגענו ל-30 לקוחות משלמים, שאיתם רצנו במשך כמה חודשים כדי לשפר ולחדד את הערך שאנחנו מציעים ללקוח. היום אנחנו בשלב הסקייל, כאשר המטרה היא להגיע ל-1,000 לקוחות עד סוף השנה, בעיקר כדי לצבור את הניסיון הרלוונטי ואת התובנות המיוחדות שיש לעסק מסוג כזה, לפני שנצא לפיילוט בארצות הברית, שלאחריו כמובן נרצה להתרחב לערים מרכזיות נוספות בעולם. מבחינת המודל העסקי, אנחנו נשענים על שני זרמי הכנסות עיקריים, המנויים החודשיים שלנו ומחירה של צעצועים משומשים. המנויים החודשיים מכניסים לנו תזרים מזומנים קבוע ויציב, אשר מייצר לנו כ-20% רווח פר חודש, פר צעצוע, פר חודש השכרה. זאת אומרת שתוך 5 חודשי השכרה אנחנו מחזירים את ההשקעה שלנו בצעצוע, ובעצם מרוויחים עליו עד סוף חייו. בנוסף, למדנו שהמנויים שלנו מוכנים לשלם על צעצועים המשומשים שכבר נמצאים אצלם בבית, עד כ-70% מערך המוצר בחנות. ואנחנו שקונים אותו ישירות מהיבואנים כאמור, במחיר עוד יותר זול מזה, אנחנו עושים גם על זה כ-40% רווח. חשוב לי לציין בשקף הזה את הנושא הלוגיסטי, שמהווה משקולת על המודל הכלכלי שלנו, בעיקר המשלוחים אל הלקוח וחזרה. אנחנו מודעים לאתגר הזה ופועלים כל הזמן על מנת לפתור אותו, וזאת אחת הסיבות שצירפתי לצוות מומחה לוגיסטי, תומר שמיר, לצערי הוא לא נמצא פה היום. יש לו מעל 10 שנות ניסיון ניהולי בחברות כמו DHL ומנטפילד, ואני נדב לשם עם ניסיון של כלכלן ב-HP אינדיגו, מתעסק בעיקר בחיבור שבין כלכלה וסביבה, ומאמין גדול בכל נושא הכלכלה השיתופית והיתרונות הכלכליים והסביבתיים שהוא יביא לעולם. אז תודה רבה על ההקשבה, ואני מזמין אתכם הורים וסבים להצטרף לטויסוואפ ולשנות את כללי המשחק.